שלום עליכם. אנחנו עכשיו מתקדמים לקראת היום הקדוש הגדול והנורא, הלא הוא יום כיפור. והפסוק המרומם, הנפוץ ביותר והחשוב ביותר מכל הפסוקים שיש שמתייחסים ליום כיפור, הלא הוא הפסוק הידוע, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. יש הרבה פירושים בעניין זה, בכל אופן המקובל ביותר הוא שביום הזה, יום הכיפורים, מסוגל להביא על עם ישראל כפרה, וכפי שאנחנו נסביר הלאה, גם טהרה. טהרה כמובן זה העניין שדורש דרישות מסוימות, ובפרט שהפסוק מסיים ואומר לפני השם תטהרו. יש כאן ציווי שכל אחד מישראל חייב להגיע לידי טהרה, ואנחנו נסביר לפי יכולתנו הדלה את האפשרויות השונות. כי הרי כל אדם, הרבה פעמים יש אנשים שרוצים לחזור בתשובה ורק פשוט לא יודעים איך להתחיל. וכבר דיברנו בעניין זה בפעמים שעברו, ואנחנו נסביר שיש דרגות שונות במהלך התשובה, ונקשר את זה קצת לפרשת וילך שהייתה רק מאחורינו, שבפרשת וילך מתחילה בפסוק וילך משה, והפסוק לא אומר לנו להיכן הלך, ורבותינו שואלים להיכן הלך. אז כתוב כל מיני פירושים, היה הולך מאוהל לאוהל, וזה היה לקראת מותו, כלומר הוא ידע שעוד מעט הוא יסתלק מן העולם, ואם כן מחובתו כאדם שאהב את עם ישראל בכל ליבו, אז הוא דאג להם שיחזרו בתשובה. כך כותב דרך אגב בפירוש הכלי יקר, ששם הוא כותב מפורש שרצה משה לזרז אותם על התשובה, שהלך מאוהל לאוהל לכל אחד מישראל, והיה מדבר על ליבו את הדברים האלה, דברי תשובה. וזה מה שאמר הכתוב, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כמובן בהפטרה שקראנו ובפרשת הושע, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. גם כן מובא במדרש תנחומה, אין וילך אלא לשון תוכחה, שנאמר לכו חזו מפעלות אלוהים. אז השתמש הפסוק בלשון לכו כמו וילך, למה? להתבונן במפעלות השם, כדי, על מה? על מנת לחזור בתשובה. זה פסוק כמובן בתהילים פרק מ"ו. טוב, אז אם ככה יש לנו לדבר בעניין התשובה, הרי זה הדבר, הנושא העיקרי ששייך כמובן ליום הכיפורים, שהוא יום של הכפרה של עם ישראל. כבר דיברנו לקהל ביום ראש השנה, תוקעים בשופר, ויש הרבה טעמים לכך, כמו שכתב רבי סעדיה גאון עליו השלום, 10 טעמים. אבל הזכרנו קודם את דעתו של הרמב״ם בהלכות תשובה, שהוא בפירוש אומר מה העניין של התקיעה. התקיעה בשופר, עורו ישנים מתרדמתכם, הרי הקול של השופר מזעזע, וזה מעורר למה? מתרדמתכם. והסברנו שכאן מדובר בתרדמה, והסברנו כמובן שהתרדמה היא שכל אחד, אפילו אדם ששומר מצוות, יש לו תרדמה כלשהי, למשל במידות, או שאינו מתבונן במשהו, או שחסר לא בענייני מידות, וזה עובר באופן אוטומטי לילדים, ואז מהילדים עובר כמובן לנכדים, ואז לנינים, ואז אם יש איזשהו ליקוי
בתוואים שיש בילדים, אז צריך לדעת שיש שורש לכך, ויכול להיות שהשורש הוא בהורים, ולכן ההורים מחויבים להתבונן ולהתעורר לכך. אז זה אחד מהדברים שעל ידי תקיעת השופר אנחנו נזכרים בבורא עולם וחושבים על דרך מסוימת, כל אחד לפי יכולתו ולפי מעלתו, לבוא ולחזור בתשובה. אני תמיד אומר לכל שומעי לקחי שקשה לי להבין את היהודי החילוני. כל כך הרבה יהודים היום, לצערנו הרב, אפשר לומר אפילו רובם של עם ישראל, אינם שומרים תורה ומצוות. ומה הם, אתם יודעים מה שהם עושים? אני תמיד אומר, אפילו יהודי שהוא כבר איבד את אמונתו ואין לו שום קשר בליבו, לא למצוות, לא ללימוד התורה, לא לשום דבר, אבל עדיין יש לו שכל, והשכל אומר, רגע אחד, האם אתה יודע שעצם העניין שאתה מתנהג כמו יהודי שהוא גוי בעצם, מה שיהיה אחר כך? הרי באופן אוטומטי זה ברור. הרי בלתי ניתן למנוע את זה, שהילדים שלך גם כן לא יהיו דתיים. מה יהיה עם הנכדים? עוד יותר גרוע. והנינים אפשר גויים גמורים. זה מה שאתה רוצה? אז תדע לך שאתה תהיה אחראי על כל הדורות הבאים אחריך. זה הבעיה. וזה פשוט עניין הגיוני. וקשה לי להבין את אלה שאינם שומרי תורה ומצוות. רק להבין את האחריות במעשיהם, שהם הגורמים, זה מה שנקרא בתורה שורש פורה ראש ולענה, כמו שהסברנו כבר. אם כן, נחזור לענייני התשובה. ההתעוררות הגדולה כמובן שישנה בימים הנוראים והמחויבת כמובן, היא לחזור בתשובה. והגמרא אומרת בתלמוד ירושלמי, מסכת פאה, פרק א', אין לך דבר העומד בפני בעלי תשובה. כלומר, אדם שחוזר בתשובה, הוא מקובל מיד. ולא חשוב איך התשובה שלו, כי הכל תלוי לפי היכולת של האדם ולפי מעלותיו, אבל הרצון לחזור בתשובה קיים, וצריך שיהיה. ואז הכל לפי היכולת, כי השם רואה ללבב והוא זה ששופט. מובא בירושלמי, שאלו לחוכמה, חוטא, אדם שעושה עוונות, מהו עונשו? אז החוכמה אמרה, דבר פשוט הגיוני, אתה עושה עוונות, אם כן, חטאים תרדוף רעה. כלומר, הרעה מוכרחה לרדוף אדם שהוא חוטא. השאלו לנבואה, חוטא מהו עונשו? אמרה הנבואה, הנפש החוטאת תמות. אין סיכוי. שאלו לתורה, חוטא מהו עונשו? התורה אומרת, יביא קורבן ויתכפר לו. אבל הצרה היא שאין לנו בית המקדש היום. אי אפשר להביא קורבנות. אז לכן שאלו לקדוש ברוך הוא, חוטא מהו עונשו? ותשובתו של הקדוש ברוך הוא הייתה, יעשה תשובה והתכפר לו. הכל תלוי בתשובה, ואין דבר עומד בפני התשובה. צריכים כמובן להבין, כי הרי האנשים שונים והדעות שונות והיכולות שונות, ולא כל אחד יכול לעשות מה שהשני יכול לעשות. אדם שהוא בלב הכי שומר תורה ומצוות, הוא מחויב בתשובה, יכול להיות יותר אפילו ממי שאין לו שום מצווה. למה? כי הוא מבין יותר. ואז ממילא לפי הבנתו, ככה צריכה להיות התשובה שלו. אם כן, אנחנו מבינים שהתשובה זה העניין של דרגות. חשבתי על כמה דרגות שונות, ובוא נראה. יש דרגות שונות. הדרגה הכי פשוטה, תשובה במחשבה. אדם מהרהר בתשובה, יש לו רצון לחזור בתשובה ולא יודע איך, אז הוא רק חושב,
אז תחשוב, כל אדם יגיד, "קמן, זה כלום, זה שטויות." לא, זה לא שטויות. יש גמרא מפורשת במסכת קידושין, שאם אדם אומר לאישה, "הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק." הוא למעשה שיקר לה. אחר כך הוא נמצא רשע, אז עכשיו, האם היא מקודשת או לא? אומרת הגמרא, "מקודשת." למה? שמה הרהר בתשובה באותו רגע שאמר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק. הרי שיש לנו להבין שיש כוח עצום גם בתשובה על ידי הרהור במחשבה. והרצון, המחשבה זה הרצון כמובן, ואז ברוך השם יש גם אפשרות כזאת. אבל לא לכל אחד. דרוש גם המעשה, דרוש דיבור, דרוש הרוח, אבל לפחות לאדם שלא מבין, לא יודע במה יתחיל ובמה לגמור, אז הרהור בתשובה זה יכול לעזור לו טוב מאוד. הנה, מצאנו. יש גם כן סוג אחר של תשובה, שהיא במעלה קצת יותר גדולה מההרהור. וזה אני קורא לזה תשובה באנחה. ידוע הגמרא במסכת חגיגה בדף ט"ו מספרת סיפור נפלא אבל טרגי בעניין אדם מגדולי הדור שהיה בזמן התנאים, מגדולים מהגדולים ביותר, אלישע בן אבויה, רבו של רבי מאיר. וידוע הגמרא שמה אומרת, ארבעה נכנסו לפרדס, אני לא יכול לבוא ולספר את כל זה כי זה ייקח זמן, אבל ארבעה, רבי עקיבא, בן עזאי, בן זומא ואלישע בן אבויה. ושניהם נכנסו לפרדס, כלומר, התעמקו הרבה הרבה במחשבתם, בלימוד הקבלה והתורה בדרגה הכי גבוהה, ואז יש סכנות. אז מה כתוב? כתוב שבן עזאי ובן זומא זה לא חזרו בשלום. זה השתגע, זה מת, ו... אלישע בן אבויה איבד את האמונה שלו. למה? זה עיין שמה בגמרא. איבד את האמונה שלו. ורק רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. כשיצא מזה, כשירדו מהבחינה הרוחנית הזאת, אז אלישע בן אבויה כבר לא היה אדם מאמין. למרות שהוא היה מגדולי הוראה של באותו הזמן. שלא היה גדול ממנו הרבה. ובכל זאת, כפי גודלו, וכפי מעשה ודאי, איבד את אמונתו, לצערנו הרב, ונעשה לאדם שהוא כופר בכל. עד כדי כך שהוא אפילו ירד, ודבר ראשון, הוא הלך עם אישה לא טובה, והיא אמרה לו, מי אתה? אמרה אלישע, אמרה לו, אתה אלישע בן אבויה? לא, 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 ייתכן אתה אלישע אחר. כי הוא גם, זה היה יום שבת, והוא עקר איזשהו נטיעה, כדי להוכיח לה שהוא בעצם אדם אחר. לא אלישע המפורסם. ומאז הוא נקרא בשם אלישע אחר. אבל עדיין ידוע שהוא רבו של רבי מאיר. רבי מאיר מגדולי התנאים שלנו. והוא הלך אחריו, כמו שהגמרא מספרת בכמה מקומות, שהוא היה הולך אחריו ולומד תורה מפיו. אפילו ביום שבת שהוא ממשיך לחטוא ולא אכפת לו מהלכות שבת, עדיין הוא היה מורה לרבי מאיר מה לעשות, תחזור בך, הוא אומר לו, והוא יכול להמשיך. יום אחד, אז הגיע הזמן לו למות. כמה דקות נאמר, בזמן הגסיסה שלו, בא אליו רבי מאיר. אומר לו, רבי, אולי עכשיו תחזור. אמר לו, לא, שמעתי כל יוצא מאחורי הפרגות שאומר, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. כלומר, הוא אין לו תקווה לחזור בתשובה. ונפטר. אומר רבי מאיר, נדמה לי, ראה אותו שהוא נאנח. אז הוא אומר, כמדומני שרבי חזר בתשובה. כלומר, יש לנו גם אפשרות שעל ידי הנחה, אפשר שזה תהיה, הכל כמובן לפי גודל המחשבה של האדם, אולי ההנחה יכולה להיות סוג של תשובה.
כדי להוכיח את דבריי, אספר לכם מה שקרה לי פעם כשהייתי רבה של קואפסיטי לספרדים. והייתי רגיל לבקר בבית חולים, בבתי חולים, לראות כמה חולים, לבקר אותם. אחד מהם היה אדם שלא עלינו קיבל מחלה סופנית, מחלת הסרטן, וכמה ימים לפני שנפטר, עדיין אתה יכול לדבר איתו, והוא עדיין צלול, הלכתי לראות אותו בבית חולים. והוא לא היה אדם דתי בכלל, בכלל, בכלל. הכוונה שום קשר ליהדות. חוץ מזה שידע שהוא יהודי. אז באתי אליו. הוא היה אדם נהדר, אדם טוב. אמרתי לו, אולי זה הזמן לחזור בתשובה? האם תיתן לי לומר איתך את הוידוי? תן לי לומר לך, תן לי לקרוא בשבילך כמה קריאות טובות. ענה לי ואמר לי, רבי, אתה יודע שאני לא מאמין, אז עזוב אותי בבקשה. שתקתי, אבל ראיתי שנאנח, וזהו, נפטר. משכן לכאורה הוא נפטר בלי תשובה, אבל הרגשתי שהוא נאנח. אבל אספר לכם עוד סיפור. בקהילה שלי, קהילת שערי רחמים בקואפסיטי, היה לי הנשיא, אדם נפלא, אין לי ספק שהוא היה צדיק גדול, מגדולי הצדיקים, למרות שבתחילתו הוא לא היה אדם דתי בכלל. כשהגעתי לקהילה, אז עזרתי לו להניח תפילין יום יום, 14 שנה שירתתי שם, ולימדתי אותו איך לקרוא, והיה לו קול יפה, והיה קורא טוב, וזה לאט לאט ממש התחיל לשמור, אינני יודע אם קלה כבחמורה, אבל ודאי לשמור כמה דברים שהבין. כשהגיע זמנו למות, אני זוכר, לקחו אותו לבית החולים סיני הספיטל, בית חולים סיני, הר סיני, בניו יורק. והלכתי אליו בלילה מאוחר מאוד, כי אמרו לי שממש הוא עומד ללכת כל רגע. באתי אליו, אמרתי לו, ויקטור, השם שלו היה ויקטור אלחדף, עליו השלום, דווקא היה מבינם של קדושים, מחכמי טבריה, האבא שלו, הסבא שלו. אמרתי לו, והוא כבר היה משותק לגמרי, כל עבר מעבריו היה משותק. אמרתי לו, ויקטור, תחזור, אתה מוכן לחזור בתשובה? אקרא לך את הוידוי? כמובן לא יכול לענות, לא יכול לדבר, אבל טסו מעיניו דמעות כאלה, הפלא ופלא. באיזה כוח יצאו דמעות כאלה, אני עד עכשיו, זו שאלה שאין לי עליה תשובה. וככל שהייתי קורא לו שיר השירים וקריאת שמע והכל, והוא רק מוציא דמעות מהעיניים שלו. ולא יצא לי להיות איתו ברגע האחרון, אבל מיד כשהגעתי הביתה בחזרה, אמרו לי, צלצלו לי ואמרו לי שהוא נפטר. אין לי ספק שהוא נפטר בתשובה, תשובה שלמה. לא רק זה, בדמעה. דמעה זה לא סתם. רבי חיים פלאצ'י עליו השלום אומר, שראשי תיבות של הפסוק, כי ביום הזה יכפר עליכם, ראשי תיבות בחייה. שמכאן, שכמו שהזוהר הקדוש כותב, אני אצטט מהזוהר הקדוש בפרשת תרומה קס"ה, זכאה חולקה דהי ברנש דאושיד דמעין כמה קודשה ברכו בצלותה. אשרבז, איזה זכות גדולה יש לאדם ששפך דמעות, שהוציא דמעות מעיניו לפני הקדוש ברוך הוא בתפילה. הוא לא, כמובן, הוא לא יכול היה לדבר, אבל יצאו לו דמעות, וזו זכות גדולה. הנה לך תשובה שלא היה במעשים אולי, אבל הרבה יותר מהדרגה של סתם הנחה או הרהור, כמו שאמרנו. יש עוד סוג אחר של תשובה, אדם שלא קיים מצוות בכלל, אבל ביום האחרון שלו חזר בתשובה. אז יש תשובה גם כן ביום האחרון. למה? הגמרא אומרת במסכת שבת בדף קנון ג', שוב יום אחד לפני מיתתך. מה זאת אומרת? האם אדם יחכה עד היום שימות ואז יום אחד לפני כן ימות? הגמרא שואלת את זה. וכי אדם יודע מתי ימות, לכן יותר טוב שיחזור בתשובה כל יום, שמה זה היום האחרון.
אבל בכל זאת הפשט הוא שאם הוא נשאר עד היום האחרון והלב שלו אמר לו לחזור בתשובה שהיא אמיתית וחזר בתשובה ביום האחרון, גם זה מקובל. אם כן, הרי לך עוד דרגה. אבל יש תשובה שהיא עמוקה מאוד מכל הלב. הגמרא מספרת לנו במסכת עבודה זרה בדף י' ז' אודות אדם שקראו לו אלעזר, אלעזר בן דורדיה. זה היה אדם שעשה את כל העבירות שבעולם. הגמרא אומרת שלא הייתה אישה, זונה שלו, שלא הלך אליה. יום אחד, כשהגיע לגיל זקנה, ראה את עצמו, מה זה, הוא נטול מכל מצווה. והוא אדם היה יהודי. והרגיש שהגיע הזמן שיעשה שינוי. התחיל לחשוב איך לחזור בתשובה. אז הוא פנה להרים הגבוהים ואמר להם, תלמדו אותי לחזור בתשובה. אמרו לו, חביבי, עד שאנחנו נחזור אתה. הדברים רוחניים כמובן. ראה שאין לו שום אפשרות, אין מי שיכול להראות לו דרך של תשובה. ישב, שם את ראשו בין ברכיו, הגמרא אומרת, והיה בוכה, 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 עד שיצאה נשמתו. זו דרגה גבוהה מאוד. עד כדי כך שיצאה בת קול משמיים ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. אומרת הגמרא, אנשים כמו רבי אלעזר בן דורדיה, שלא רק שחוזרים בתשובה, אף על פי שלא היה, לא למדו ולא שום דבר, אבל עדיין זכו להיקרא רבי, בגלל התשובה שלהם, איך שהייתה במעלה כל כך גדולה. וכן ראינו בזה דרך של תשובה שהיא עמוקה מאוד. אבל מי שרוצה לדעת, על פי הפשט, העניין של תשובה, יש לנו הבנה מסוימת על פי מה שדורשי רשומות אמרו, שתשובה ראשי תיבות תף שין וב בית ה, כל אות מסמלת פסוק אחד בתנך. תף, כפי מה שכתוב, תמים תהיה עם השם אלוקיך. כלומר, אם אדם חוזר בתשובה, לחזור בתמימות הלב, כלומר באמת. אם בלב שלו יש אמת בזה, הרי הוא שכבר במעלה של תשובה. שין של תשובה, שיביתי השם לנגדי תמיד. זה כמובן מדובר על אדם שהוא לומד תורה ומקיים תורה ומצוות, ועדיין הוא מרגיש שהוא צריך לחזור בתשובה. כמו שכתבו חכמי המקובלים, שבכל לילה ולילה לפני שעולים על המיטה, אדם צריך לחזור בתשובה, לעשות וידוי. אז שיביתי השם לנגדי תמיד, כלומר הוא כל הזמן חושב על הקדוש ברוך הוא. זה על פי דרכי הפשוטה להסביר את הדברים. הוו של תשובה זה ואהבת לרעך כמוך, זה חובה גדולה. לאהוב כל יהודי זה דבר ראשון במעלה. הרי חזל אומרים לנו במסכת יומה, שמצוות בין אדם למקום, לקדוש ברוך הוא, יום הכיפורים מוחל. אבל מצוות בין אדם לחברו, גרמת צער לחברך, אין לך שום תקווה שיהיה לך תשובה, אתה לא יכול לחזור בתשובה, עד שתלך אליו ותפייס אותו. ולפייס זה לא דבר פשוט, יכול להיות שציערת אותו צער גדול, והוא לא יכול למחול בקלות. מקסימום יגיד לך, אני מוחל לך, אבל אני לא יכול לשכוח מה שעשית לי. אז מה תעשה? תבוא אליו שוב ושוב, שוב ושוב, עוד פעם ועוד פעם, וכל הזמן תחבק אותו, תראה לו אהבה אמיתית. כשהוא ירגיש שאתה באמת אוהב אותו, יש סיכוי גדול שהוא ימחל מחילה גמורה. אז זה ואהבת לרעך. לכן כתוב בפסוק, אמרתי את זה הרבה פעמים, כתוב בפרשת קדושים, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אין שום קשר בין אני השם לבאהבת לרעך כמוך. אלא שהפשט לדעתי הענייה דבר אמת ביותר. אדם שמראה אהבה גדולה לחברו, אבל בכוונה אמיתית, בתמימות הלב, בלי שום ספק, אז גם השם אומר, אני השם, אני שלך, אני מוחל לך, גם אני אמחל לך על הכל, ואתה מקובל אצלי. אז אם כן, כמו שאמרו שביום כיפור לא יעזור שום דבר, אם אתה לא מפייס את חברך, גרמת לו צער ולא ביקשת סליחה, אז גם יום כיפור אין לו כוח בשביל למחול לך. אז לכן, הוו זה ואהבת לרעך כמוך. מה עם בית של תשובה? עוד פסוק
שבכל דרכיך דעהו. כלומר, כל מה שאתה עושה, אומר רשי שמה, אפילו בדבר עבירה. שלפחות אדם עושה עבירה, אז לפחות תזכור שהוא צריך לבקש סליחה ומחילה. כלומר, לשמור, כמו שאמרו מקודם, שוויתי השם לנגדי תמיד, בכל צורה שהיא, כמובן יש דרגות גדולות איך להסביר את זה. ובסופו של דבר, ההי של תשובה זה עוד פסוק, הצנע לכת עם השם אלוקיך. כלומר, כל מה שאתה עושה, אם כבר אתה חוזר בתשובה ואתה כבר הופך להיות אדם אחר, שהכל יהיה בצניעות, לא משום רעפתנות, לא כדי להראות או כדי להתגאות. ברגע שאתה מתגאה, הכל פסול, וזה דבר שהוא אמת. אם כן, אנחנו מבינים שכאן זה דרגה מצוינת שהולכת לפי מה שהסברנו, דרגה מצוימת, אבל יש עוד סוג אחר של תשובה, שאדם מחכה ליום כיפור, וביום כיפור אז הוא מקבל סליחה מסוימת ביום כיפור, והשם רואה ללבב, אז הוא שופט בצדק. על כל פנים זה צריכים לדבר, מהו כוחו של יום כיפור. ונצטט ממה שכתוב במסכת קריטות בדף זין עמוד א', דעתו המפורסמת של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שחלקו עליו חכמים. לדעת רבנו יהודה, רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, כתוב ככה, דתניא, רבי אומר, כל עבירות שבתורה, בין עשה תשובה, בין לא עשה תשובה, יום הכיפורים יכפר. חוץ, יש יוצא מן הכלל, פורק עול, כלומר, זרק את כל המצוות, אין לו שום דבר. מגלה פנים בתורה, כלומר, מסביר את התורה בצורה החילונית, הגמורה, כמו שעושים באוניברסיטאות וכו'. מפר ברית בשר, כלומר, נגד ברית מילה, וגם כן עניין של ברית בשר. שכל זה, אם עשה תשובה, יום הכיפורים מחפר. לדעתו של רבנו הקדוש, אפילו שהוא סובר, שבדרך כלל על כל העבירות, אפילו לא חזר בתשובה, יום הכיפורים יש לו כוח עצום לחפר. זו דעתו של רבנו הקדוש. אבל חוץ מהאנשים האלה שאמרנו, ואם לאו, אם לא חזר בתשובה ביום הכיפורים, אדם הפורק עול, וכל מה שאמרנו, אין היום הכיפורים לא יכול לחפר. חכמים חולקים עליו. וסוברים שאפילו ביום כיפור, אפילו על שאר המעשים הלא טובים, צריך לחזור בתשובה. אבל בכל זאת הם גם כן מודים שהכוח של יום כיפור, זה נקרא עיצומו של יום כיפור, מחפר. מה פירוש? שיש בו סגולה של כפרה. בלשוננו, היינו אפילו תשובה קלה ביום כיפור. לדעתי נדמה לי שאפשר להגיד אפילו תשובה שהיא קלה, אם זה ביום כיפור. כלומר, מבקש סליחה, סליחה ריבונו של העולם. אני יודע שאני חלש, תבין אותי ריבונו של העולם. אמנם זה לא מספיק, אבל לפחות יחופר לו אפילו לדעת חכמים לפי עניות דעתי. וכן פסק הרמב״ם בהלכות תשובה פרק א' הלכה ג', הנה אני מצטט מדבריו, בזמן הזה שאין בית המקדש קיים ואין לנו מזבח כפרה, אין שם אלא תשובה. בהמשך דברי הרמב״ם מה כתוב? שהתשובה מחפרת על כל העבירות. אפילו רשע כל ימיו ועשה תשובה באחרונה, אין מזכירים לו שום דבר מרשעו, כמו שכתוב בפסוק בספר יחזקאל פרק למד ג', שמה כתוב, רשעת רשע לא ייקשל בה ביום שובו מרשעו. כלומר, אפילו עשה הכל, אחרי כל הדברים, אם הוא חזר בתשובה בעיקר, בתמימות הלב, ובצניעות כמו שהסברנו מקודם, אז באופן אוטומטי עיצומו של יום הכיפורים מחפר לכל השווים, שנאמר כי ביום הזה יחפר עליכם לטהר אתכם. אם כן, מובן שעל אף סגולת יום הכיפורים, בוודאי שתשובה נדרשת, תשובה כלשהי, דהיינו להרגיש חרטה על פשעיו ולבקש מחילה וסליחה, כל אחד לפי מעלתו, והשם יסלח על כולנו, אמן. אני רוצה לצטט עוד כמה דברים קטנים מהרמב״ם פרק ב' בהלכות תשובה הלכה ו', כתוב שם בימים אלו, תהנו, הימים האלה מראש השנה עד יום כיפור עשרת ימי תשובה, אומר הרמב״ם אפילו תשובת יחיד מתקבלת בעשרה ימי תשובה כמו תשובה של ציבור. ידוע שתשובה של ציבור זה כתוב הן אל כביר לא ימאס, כלומר תפילתם של רבים מתקבלת. אז תשובה של ציבור ודאי חשובה מאוד,
אבל אדם אפילו יחיד חזר בתשובה בעשרת הימים האלה, זה נחשב לו כמו תשובה של ציבור וזה מתקבל. והרב פלא יועץ עליו השלום אומר, כותב שבימים אלה יש להם אור גדול וקדושה מיוחדת. בוא נאמר עוד דבר קטן, כיוון שהכנסתי עצמי בעמק המושג של תשובה, אז ראיתי גם כן בכתבים של רבי בניהו שמואלי, השם ישמרהו ויחייהו, שהוא המקובל הגדול, ראש ישיבת נהר שלום, והוא הביא כמה דברים, אז בלשוננו אנחנו נזכיר את הדברים בקיצור נמרץ, שהוא לומד שמפסוקי התורה, כתוב בדברים, פרק למד, הפסוק שם כתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. אז הוא אומר שאפשר לחלק את השבים בתשובה לשלוש דרגות. כל זה בלשוני, אבל אל זה מחשבתו. כל אחד לפי מעלתו. אז כתוב בדברים פרק למד, פסוק א', והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה, שמה כתוב, תעיין שמה, ושבת עד השם אלוקיך. זה מראה לנו שזה דרגה נמוכה של חוזר בתשובה. אלה ששווים בתשובה בגלל האיסורים על הברכה והכללה והכל שבאו עליהם, בגלל האיסורים והצרות שבאו עליהם, חוזרים בתשובה. זה דרגה נמוכה, אבל היא גם כן מתקבלת. יש דרגה יותר גבוהה, כששב אדם בראותו איסורים שבאו על חברו, ובגלל זה הוא התחיל לפחד גם על עצמו. כמו שכתוב בדברים פרק למד פסוק זין, ונתן השם אלוקיך את כל העלות האלה על אויביך, לא עליך, על אויביך ועל שונאיך אשר רדפוך, ואתה תשוב ושמעת בכל השם. העניין הזה מראה שבגלל שהוא ראה שאנשים אחרים קיבלו צרות, צרות ואיסורים קשים, אז התחיל לפחד על עצמו, אז גם הוא חזר בתשובה. גם זו דרגה יותר גבוהה מהראשונה שאמרנו עכשיו, אבל היא גם כן קצת יותר, זה לא המושלמת ביותר. אבל הדרגה הגבוהה ביותר היא על זה גם כן נרמז בתורה, בספר דברים, עוד פעם בפרק למד, פסוק י', שם כתוב ככה, כי תשמע בכל השם לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם. שם זה לא איסורים, זה לא שום דבר, אלא פשוט היא ברצונו הגדול, שמע בכל השם לשמור מצוותיו וחוקותיו, נדבק בתורה, נדבק במצוות, והוא עשה את זה מתוך, וכתוב כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבביך ובכל נפשך, זה ודאי הדרגה הגבוהה והטובה ביותר. נפשו דווקא בתורה ובמצוות, והוא שב לבוראו מרצונו הטוב ומאהבתו אליו, על כן מתחרט על עוונותיו וחוזר בתשובה, כדי שיזכה להתקרב לבוראו באופן המושלם ביותר. אם כן עד כאן, והשם יזכנו להרגיש חזק בליבנו את קדושת היום הקדוש, יום הכיפורים, וזה יביא אותנו לעשות תשובה מעליה, תשובה חשובה, ויתקיים בנו הפסוק, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. אם אדם גם כן יזכה להוריד דמעה ביום הכיפורים בשעת התפילה, אז זה מראה כבר על מעלת נשמתו הגדולה, בוודאי שתשובתו תהיה מקובלת, כמו שהזכרתי מקודם, על פי מה שאמר רבי חיים פלאצ'י, כי ביום הזה יכפר, ראשי תיבות בחייה. זה חשוב, כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות בדף למד ב', אף על פי ששערי תפילה ננעלו, אולי אפשר להסביר למי ננעלו שערי תפילה, לאדם שלא חוזר בתשובה, אז תלוי אם הדרך שלו לא הכי נכונה. אז, אבל שערי דמעות, ברגע שיוצאים דמעות מהעיניים, לא ננעלו. השערים האלה תמיד מתקבלים, ואשרב, כמו שאמרנו בזוהר הקדוש פרשת תרומה, אשרב למי שזכה להוציא דמעות ביום הזה של יום הכיפורים, בשעת התפילה, אשרב באשרי חלקו. יהי רצון שהשם יזכה אותנו לכך שיהיה לנו יום כיפור, שבו אנחנו נזכה לגמר חתימה טובה, שהקדוש ברוך הוא יענה לתפילתנו, שכל הצרות ייפסקו, ויהי רצון ונזכה לראות בגאולת עמנו בארץ ישראל, ונזכה לראות את קיבוץ גלויות של כל היהודים. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. שלום עליכם.